אם אתה רוצה ללמוד איך להוציא יותר כסף מהלקוחות שלך, אנחנו מביאים לך את המדריך הבא, איך לעבוד על קונים בישראל. כל מה שאתה צריך לעשות הוא להוסיף למחיר הרגיל שלך את המילה מבצע. אם זה עדיין נראה יקר מדי, אתה יכול להוסיף את המילה רק. תפרסם פרסומת מפוצצת. דירה בתל אביב במיליון שקלים בלבד. הם לא צריכים לדעת שזה השכונה ליד קור גרעיני. חברת כבלים? תזכרו, זה שמישהו מת לא אומר שלא צריך לשלוח לילדים שלו חשבון על הערוצים שהוא צופה בהם. מהעולם הבא. המתחרים שלך תמיד שמים לב ללוח השנה ומעדכנים את המבצעים לפי החג הקרוב ביותר. תעשה זאת גם אתה. תחשוב על מבצע שנשמע טוב בפרסומת ותדאג שיהיה מאוד קשה להשתמש בו. מאוד קשה. אם אתה קבלן, תתקין את השקעים במקום הנוח ביותר ותדאג שהאסלות שלהם יהיו מעל הסטנדרט. בעלים של מוסך? סחור. לקוח טוב זה לקוח מרוצה שחוזר אחר כך. שיפוצניק? על שיפוץ דירה אתה לוקח 300,000, אבל אתה פוחד שהם יברחו בגלל המחיר? תגיד להם שזה רק 100,000 ושיהיה בסדר. אל תדאג, הם ישלמו בהמשך את השאר. ואל תשכח שהדלתות צריכות להיות ממוקמות במקום הנכון. עצוב, אה? אבל יש מקרים שבהם אנחנו יכולים לעזור. אם אתם רוצים להיות בידיים טובות של מישהו מנוסה, שלא ייתן שיעבדו עליכם בתהליכים מורכבים כמו בניית בית או שיפוץ יוקרתי של דירה, תיכנסו ללינק הבא.